שחר. עוד ערב של לבד, עוד ערב של לבד. הילדים שאלו איפה אבא, היום הוא לא בא, היום זה רק אנחנו כאן. אבא צריך לעבוד, להביא מזומן, רצית מכונית חדשה ואת ביקשת בובה, או בפעם שרציתם גלידה, זה בסדר, אבא יביא אחרי העבודה. עוד ערב של לבד, חצי מיטה ריקה, אני זקוקה, וזה עוד ערב שאבא בעבודה, רק עם הילד וילדה. עוד לילה בודדה, היא שם לבדה, להקת זאבים אבודה, בין הנכון לנוח, לא מצליחה לברוח, בעלים עפים ברוח, וזה לא עוזר להרגיע את המוח. רוצה לפעמים לעזוב הכל, לברוח על הזין, רוצה קצת לנוח. עוד ערב בלי שינה, מתמקמת ושוב יש בכי, ויש צורך את עצמך לשלוח. מה קרה? הפכת לקרה, אם הכל בסדר, זה רק את שם לבד בחדר. על מי את כועסת? למה נראה לאחרונה שאת מבואסת? נראה כאילו כל התקופה האחרונה יש לך וסת. את יודעת, התקופה בחודש, אבא לא כאן, אז היום תמסרי לכולם דש, תקני איזה קצת פצוע או בגד חדש. בסוף הכל יעבור, יגיע ערב זמן לישון, הקרב מי יישבר ראשון, בסוף תמיד את מנצחת. עוד הרדמה מוצלחת, אפשר לנוח, להרגיע את התחת. עוד ערב של לבד, עם השדיים מרגישה את הבד, במקום שהם יהיו אצלי ביד. זה זמני, זה לא לעד, כולנו חכמים בדיעבד, את אף פעם לא לבד. אולי היום את לבד בחדר, אבל אני דואג שהכל יהיה בסדר. גם לאבא לא קל בלעדיכם, הרי כל מה שהוא עושה זה למענכם. שיהיה לכם מכוניות וגלידה, ושיהיה חיוך לילדה, שאת תהיי מאושרת ולא שאת גומרת. אבא עוד מעט בא, עוד מעט ביום הבא, זה הזמן לישון ולנוח, לחשוב על העלה שאת ברוח. נשאר עוד מעט לחכות, אז לא צריך לבכות, כי אבא בא, הנה זה מגיע, הנה זה בא. אני יודע שקשה, לא נורא, לא היה לאבא ברירה. תאמינו לי שהוא רצה לעזוב הכל ולהיות איתכם כאן, אבל מה לעשות, בשביל לחיות צריך מזומן. אז אבא סוג של זונה, מכר את הזמן, הזמן היקר שלי איתכם, הזמן שלי בלעדיכם.